מזכר קודקוד. היטב קודקוד, המשך. זה להשמדה דחופה. אני מתארגן לביצוע. חוזר שנית, אני צריך שתפעיל לשם איזה 2-3 פצצות עבור. בסדר גמור, אני מתארגן מיד נכנס לביצוע. קיבלתי, זה חייב להיות רציף כדי שנוכל להרוג אותם. שני מחבלים עם RPG, יש כנראה שם התארגנות, עבור. הם נכנסו לאיתור. עבור, קיבלתי. מזכר קודקוד, ביצוע מיידי, עבור. היעד השמדה, מבחינתי על כל החלונות, עבור. מציין, מוצא. אלפא ממזכר. קיבלתי, קשר עין, עוד אחד. מזכר בביצוע. לככל הנראה, השמדה של אחד, כרגע זיג ביצע עוד אחד, מיד נעדכן בממצאים, עבור. חיובי, מזכר, השמיד אחד, וכנראה עוד רגע נקבל BDA על המערבי. מחבל רץ עכשיו דרום, מהצומת שליד המבנים. זיג קל, מבצע.